מאז שהייתי ילד קטן, בעצם מאז שאני בכלל זוכר את עצמי, אני אהבתי לראות טלוויזיה עד היום. אני אוהב מסכים, אני אוהב יוטיוב, כמובן אתם רואים, אני אוהב כל דבר שהוא קשור למסך ולמדיה. ומי שהייתי ילד קטן, תמיד הייתי, במיוחד בשבתות בבוקר, ישר, אף מהמיטה, איך שאני קם, בלי צחצח אפילו שיניים, סתם צחצחתי שיניים, הייתי רץ לסלון, מתיישב, פותח את הטלוויזיה, מדליק את הטלוויזיה ומתחיל לראות כל מיני סדרות וסרטים. את אחד התכנים שהכי אהבתי היה של חברת דיסני חברים. כמובן שההורים שלי נתנו לי לראות דיסני חופשי, לבד, בלי השגחה, כי הם מאוד מאוד האמינו וסמכו על החברה הזאת. אבל, אחרי הסרטון הזה, אתם תבינו כמה חשוב לא לסמוך על שום חברת הפקה טלוויזיונית. מאוד חשוב לי לציין, הסרטון הזה הוא בעקבות מחקר שעשיתי ברשת, ותיאוריות שאנשים העלו, ואני פשוט מעביר את התיאוריות האלה הלאה. אני לא אומר שום דבר רע על דיסני מעצמי, אני לא מסית אף אחד, אני לא אומר שום דבר לגבי אם כדאי לכם או לא כדאי לכם, אני מכבד את דיסני, מעריך אותה מאוד. ואחרי שעשיתי את המחקר הזה, המוח שלי התפוצץ, והבנתי כמה חשוב שאנחנו שאל את עצמנו את השאלה כל הזמן, האם מה שאני רואה הוא בסדר? הסרטון הזה חשוב למבוגרים ולהורים לא פחות מלילדים ולנוער. אז אם ההורים שלכם לידכם, קחו את היד שלהם, תשיבו אותם לידכם, וביחד תצפו בסרטון הזה. כי אתם עומדים לצפות במשהו שיעיף לכם את המוח, ואתם הולכים מאוד מאוד להיות מופתעים. כי עד סוף הסרטון, אתם תבינו שאי אפשר לסמוך על אף גוף טלוויזיוני, ותמיד כדאי לשאול את עצמנו את השאלה, האם מה שאני רואה הוא בסדר או לא. הצד האפל של דיסני. מוכנים? מתחילים. אז לפני שנתחיל, אני יובל שלומוביץ', אני יובליקו, אני חושף אתכם לעולם המופלא והמסתורים, ואתם מקבלים ריגוש ואדרנלין. אני מסתכל על הפחד בעיניים ולומד ביחד איתכם מה אפשר להסיק מכל הדברים המפחידים האלה. אז זה לא רק להפחיד, אלא זה רק ללמוד מזה, ותוך כדי ריגוש ואדרנלין, למה לעשות טוב ואיך שהחיים שלנו יהיו יותר טובים ויותר יעילים. אז אם אתם אוהבים לגלות ולהיות חשופים לדברים שלא תמיד יש להם תשובה הגיונית, ולא תמיד יש להם תשובה בכלל, אלא לפעמים זה נשאר בלי תשובה, או אפילו עם הפתעה ענקית, או עם הלם גדול, זה הערוץ בשבילכם חברים, תלחצו עכשיו על הסאבסקרייב כדי לא לפספס סרטונים עתידיים שיעלו בערוץ המטורף הזה שגדל בטירוף, וכמובן להפעיל את הפעמון כדי שהוא יתזכר לכם מתי עולה כל סרטון וסרטון. אני עכשיו התחלתי לעלות כל יום שורט תוך הערוץ שלי, מעלה שורט כל יום לערוץ שלי, תלחצו על הפעמון כי כל יום אני מעלה עוד חומר קריפי או מסתורין כזה או אחר, וממש ממש ממש מגניב שלא כדאי לכם לפספס. וכמובן חברים, עקבו אחריי באינסטגרם, כי רק באינסטגרם אתם יכולים לראות עוד חומרים קריפים ומגניבים נוספים שלי, להכיר אותי טוב, אני עונה לכולם, אפשר להתכתב איתי, וכמובן להשתתף בגאון של הסרטון! והשאלה בחידון של הגאון של הסרטון הייתה התמונה הזו, ועל פי התמונה מה הנושא של הסרטון החדש, ומי שענה או ענתה נכון היא אוסר יסמין! את ענית ראשונה ונכונה, ולכן את הגאונה של הסרטון. אתם מוזמנים לעקוב אחרי הפרופיל שלנו, נמצא ממש פה מימין למטה. אם גם אתם רוצים להשתתף בגאון של הסרטון ולהתפרסם בערוץ שלי, תבואו אחריי באינסטגרם, וגם אתם תוכלו להשתתף בתחרות ובחידון של הגאון של הסרטון. בואו נמשיך! אז חברים, עד סוף הסרטון הזה אתם תבינו את הצד האפל והמטורף של דיסני. אם אתם תדלגו אפילו על קטע קטן, זה אומר שאתם עלולים להפסיד פיסת אינפורמציה מאוד מאוד חשובה, אז בבקשה לא לדלג על שום קטע בסרטון, וכמובן תחכו לסוף הסרטון, כי בסוף הסרטון אני אראה לכם סרטון שמוכיח שמאחורי דיסני יש צד מאוד אפל, וכל מה שהם רוצים לעשות זה בעצם לשחק עם המוח שלנו ולשלוט עליו. אז בואו נתחיל עם המייסד של דיסני, הלא הוא וולט דיסני בכבודו בעצמו. וולט דיסני היה הבן של אילס דיסני, שהוא בעצם היה חבר בקאט הבונים החופשיים. עכשיו בהגדרה, קאט הבונים החופשיים היא מסדר הבונים החופשיים, ככה קוראים לו, הוא אגודת סתרים בינלאומית ורחבת היקף הפועלת כארגון אחווה. הארגון מגדיר את עצמו כמסדר בעל תורת מוסר מצועפת במשלים ומתוארת בסמלים. באנגלית נקרא המסדר Freemasons. אני יכול לראות לך בכתבה שקאט, שמקום של הקאט של הבונים החופשיים, נחשף בישראל, בתל אביב, במדינה שלנו חברים. אנחנו נראה את הכתבה הזאת ממש בקצרה, ואז אנחנו נחזור כדי שנבין יותר מהי קאט הבונים החופשיים. בוא נראה את זה. מה מתרחש בתוככי בית מגורים תמים למראה בלב תל אביב? צוות מבט גילה בבית אולם שבו מתנהלת פעילות פולחנית במסווה של השתייכות לארגון הבונים החופשיים. הארגון עצמו מנהר את עצמו מכל קשר למתרחש בבית זה. כתבתה של אילה חסון, כתבתנו בתל אביב. בבית מגורים מאורגן בלב תל אביב, בקומת קרקע מסתתרת דירה. ארבע דלתות נעולות היטב מובילות פנימה בזו אחר זו. המסווה, ארגון הבונים החופשיים. בעולם הראשי עומד כס הנשיא, על השולחן מונחת גולגולת, ומתחת לשולחן נורת הזרה שנדלקת במהלך הפעילות, במידה ואנשים בלתי רצויים מתקרבים למקום.
דלת סתרים מובילה לחדרון אחורי, שם מוצב כאן חרבות. החרבות מלובנות בקצה ומשמשות להקזת דם במהלך תקסים. כאן יש לציין, אין מדובר בפעילות ילדותית, אלא בפעילות של אנשים מבוגרים ברובם עמידים. בחדרון אחר, חדר חושך קראנו לו, על שולחן קטן, לחם יבש, נר בודד, מעט אדמה, מעל תמונה של תרנגולת ומתחתיה גולגולת. כאן נערכת פעילות פולחנית וטקסית בדומה לזו שנערכה לפני מאות שנים במדינות שונות בעולם. ארגון הבונים החופשיים בארץ ששומר על מעטי סודיות איננו קשור לחלוטין למקום זה. וחבריו שנמנים עם האליטה של המדינה, שופטים, עורכי דין, קצינים במערכת הביטחון ועוד, מתמקדים בפעילות של תרומות לנזקקים. ולא זו הפעילות שנערכת אחת לכמה זמן בדירת הסתרים כאן בלב העיר תל אביב. אז בעצם כמו שראיתם, יש שם כל מיני ספרי כישוף, כל מיני גולגלות. זה לא היה נראה כמו קאט אידיאלית שרוצה לעשות דברים טובים בעולם, לפחות לא לי. אני חושב שהקאט הזאת, כמו האילומינטי, מי שלא מכיר את האילומינטי, אני אעשה גם סרטון על האילומינטי בנפרד, אבל בעצם המשותף ביניהם זה שהם עוסקים בכשפים חברים. שאמרתי לכם קודם, הם מצועפים במשלים ומתוארים בסמלים. יש סמלים ויש סמלים. יש סמלים שהם סמלים נחמדים וסמלים כמוכרים לנו כדברים טובים, אבל יש סמלים שמוכרים לנו כדברים ממש ממש לא טובים ומשתייכים אפילו לקטות סטניות. ואני חושב שהבונים החופשיים והאילומינטי בהכרח קשורים לקטות סטניות, כי הם עוסקים כישוף שחור בבלק מגיה, מגיה שחורה, בכל מיני דברים שעל פי התורה וגם היהודית, גם הנוצרית, זאת אומרת גם הברית החדשה, גם אצלנו וגם אני חושב בעוד תורות אחרות, אסורה בהחלט ומנוגלת לחלוטין לאלוהים ולאמונה באלוהים. אלוהים אומר במפורש להתרחק מכל אנשי הקסמים והכשפים, כי אלה יש להם והם מקבלים את המידע מהשטן, חברים. כל התיאוריות אומרות שהקאט שאבא שלו וגם וולט בעצמו היה חבר בה של הבונים החופשיים, מאוד מאוד השפיע עליו, וזה קשור לתכנים שהוא הכניס בכל הסדרות והסרטים של דיסני. אם תשימו לב, בדיסני ובסרטים ובסדרות שלהם יש המון מוטיבים של כשפים. תמיד יש או מכשפה או קוסם או מישהו שעושה כישוף שרוצה את הנשמה של מישהו. עכשיו, אם הייתי אומר לכם את זה ככה, לא בקונטקסט של סדרות וסרטים של ילדים, זה היה ממש קריפי, אבל תחשבו שמכניסים את זה ומראים את זה לילדים. עכשיו, למה ילדים? כי מוח של ילד סופג את הכל כמו ספוג, והכל הוא בתחפושת של סדרות ושל סרטים מצוירים. אז כשהורה רואה משהו מצויר, הוא לא לוקח את זה ברצינות, אבל בעצם התכנים שמראים שם, בתוך, שמכניסים לתוך הסדרות והסרטים המצוירים האלה, הם תכנים סטניים שהמטרה שלהם היא לחשוף את הילדים לכתות האלה. אבל למה הכתות רוצות לעשות את זה? האינטרס של הכתות ליצור כמה שיותר אנשים שיאמינו ושילכו בדרך שלהם. הרי הכת הזאת עובדת את מישהו, לדעתי את השטן, והם רוצים לגרום לכולם ללכת בדרך השטן, בדרך הסטנית הזאת, וזה מה שהם עושים. הם פונים לבני האדם שהכי קל לשלוט עליהם, שסופגים הכל, ושהם עדיין תמימים, שזה ילדים ונוער. מה שדיסני עושה, והיא עושה את זה בצורה ממש ממש טובה, היא פשוט רוכשת את האמון של ההורים. היא רוכשת את האמון של ההורים, כי היא מראה כל מיני דברים ממש מגניבים, כמו בת הים הקטנה למשל. יש את בת הים היפהפייה אריאל החמודה, אני לא יודע אם אתם מכירים. היא כל כך מסכנה, היא רוצה רגליים, זה החלום שלה, והיא רוצה, וזה נראה מאוד תמים, אבל יש כל מיני מסרים אסורים וסטניים בכל, כמעט בכל דבר ודבר, אבל ההורים לא חושדים ונותנים לילדים לראות את זה בלי השגחה, כי הם מאמינים שדיסני היא לטובת הילדים, הם מאמינים שדיסני רוצים את הטוב לילד, הם רוצים לחנך אותו עם מוסר ועם מצפון, לגרום לו להיות אדם טוב יותר, אבל זה ממש לא נכון על פי התיאוריות כמובן, זה בדיוק ההפך. ומה שהם עושים זה שהם חושפים ילדים קטנים, כבר בגיל, שנתיים אפילו, לכשפים. ולמחשפות, ולכל מיני דברים כאלה. וזה יכול, אתם יכולים להגיד שזה, לא, אבל זה של ילדים, וזה חומר, זה ילדים, זה תמים. זה ממש לא תמים. ואם תישארו עד הסוף, כמו שאמרתי לכם, אני גם אראה לכם את ההוכחות. אז בואו נגיע לדוגמאות. למשל בסרט של דיסני היפהפייה הנרדמת, יש את מליפיסנט, שהיא קוראת לעצמה אדונית של כל הרוע. והיא בעצם לאורך כל הסרט עושה רק כשפים כל הזמן. ולא רק כשפים, גם תקסים פגנים
שחורים, היא ממש עוסקת במאגיה שחורה. גם בבת הים הקטנה יש את אורסולה, המכשפה, שממש כמו הנחש וחווה, היא עושה עם אריאל, בת הים הקטנה, ממש עסקה. בסרט אלאדין יש את ג'פר, המכשפרה, שעושה כל הזמן כשפים וטקסים פגאנים. בסרט הנסיכה והצפרדע, הם חושפים את הילדים לטקסי וודו. אתם יודעים מה זה טקסי וודו? טקסי וודו זה בעצם כישוף שחור, שאם אני לא טועה הגיע מאפריקה, ומה שעושים זה לוקחים בובה, ובעזרת טקס כישוף שחור ואפל, מקשרים את הגוף של הבובה לגוף של איזה בן אדם שהם בוחרים לעשות עליו תבודו, ואז זה בעצם גורם לשני הגופות שלהם להיות יחד. כלומר, מה שהם עושים לגופה, האיש, אותו אדם שעשו עליו את הכישוף, ירגיש את זה בגוף שלו. בסרט הוקוס פוקוס רואים לכל אורך הסרט מכשפות שבעצם רוצות להשיג ילדים על ידי כשפים. אם תחשבו על זה, המחשבה הזאת היא נוראית ואפלה. עושות את זה כדי לגנוב את נשמתם. ועוד דוגמה אחת, אחרונה, אחד הדוגמאות היותר מטורפות, ואני חושב שפה חשפו ממש את הסמלים הסתניים של האילומינטי ושל הבונים החופשיים בגרביטי פולס. בגרביטי פולס יש אחת הדמויות המרכזיות שם, היא משולש, פירמידה עם עין בתוכה. עכשיו, פירמידה עם עין בתוכה, כולם יודעים שזה אחד הסמלים המובילים של האילומינטי. עכשיו, האילומינטי, כמו שאמרתי לכם, היא קט כשפים סתנית. הרבה מאוד, איך אנחנו יודעים את זה? אם תשימו לב, אם תחקרו גם אתם, הרבה מאוד סלבס, זה ידוע שהאילומינטים מלא בסלבס, כי לסלבס יש הרבה כוח ויש הרבה כסף, וזה מה שהם צריכים. הם צריכים אנשי כוח. אנשי כוח יכולים להוביל אנשים ללכת אחריהם, וזה מה שהאילומינטי רוצים. האילומינטי רוצים שיהיו כמה שיותר אנשים שילכו בדרך השטן. בשנים האחרונות, ממש חשפו שיש אילומינטי, שאילומינטי קיים, ושיש אנשים שמושכים בחוטים והם חברים באילומינטי, ושאנשים שבאמת שולטים בעולם, האנשים העשירים והמלאי כוח, הם שייכים לאילומינטי, לקט הסטנית הזאת, והם באמת אמרו שהם שותים דם אחד של השני. עכשיו, לשתות דם, חבר'ה, זה חילול. זה חילול קודש אלוהים. כאילו, אלוהים, למה אלוהים אומר לנו לאכול בלי דם? כי דם זה דבר קדוש. אסור לנו לקט בדם, כי דם זה דבר קדוש. זה דבר שאלוהים יצר בבן אדם. זה נוזל החיים, ואסור לנו לגעת בדם הזה, אבל הם, כל הכתות האלה רוצים רק להפר כל הוראה מפורשת וקדושה כדי להכין את המקום לשטן. אבל יש באמת סלבס, הרבה אנשים שחשפו שזה מה שהם עושים, כאלה שאפילו אמרו וחשפו את זה, ולאחר כמה זמן מתו. עשו אחד ועוד אחד, מי הרג אותם? אבל זה לא נגמר רק פה, חברים. יש עוד הוכחה שמחזקת את הטענות האלה. בשנות ה-50 היה פרויקט שקראו לו MK Ultra. MK Ultra היה פרויקט, היה בעצם ניסוי של איך לשלוט במוחות של אנשים דרך כל מיני מניפולציות. זה היה של ה-CIA. ה-CIA לקחו אנשים והתחילו להראות להם כל מיני מסרים סמויים בטלוויזיה, על המסכים, כדי לשלוט במוח שלהם, והם ראו שהדבר הזה באמת עובד לאט לאט. עכשיו, באותה תקופה, וולט דיסני היה מקורב מאוד לאחד האנשים הבכירים ב-CIA, שהיה מנהל את הניסוי הזה של ה-MK Ultra. דרך אותו בן אדם של ה-CIA, הוא השיג את האדמות שעליהם דיסני וורלד עכשיו קיימים על ארצות הברית, דרך אותו אדם של ה-CIA, בגלל שהיו לו קשרים מאוד מאוד טובים. עכשיו תחשבו, הבן אדם הזה נתן לו את האדמה של הדיסני וורלד, אוקיי? כנראה שהוא היה חבר טוב שלו, כנראה שהם היו מאוד מקורבים, וכנראה שוולט דיסני ידע את הסודות והדרכים לשלוט במוחות של אחרים, כי איזה הסבר אחר אתם יכולים לתת לעובדה שדיסני באמת התמיעו בסרטונים שלהם, בסרטים שלהם, בסדרות שלהם, כל מיני דברים מסתרים, שכמובן אני חוזר על זה עוד מעט בסוף הסרטון, אתם תראו את ההוכחות לזה, אתם תראו את הדברים הנסתרים שדיסני שמים בתוך התכנים שלהם כדי להשפיע על המוחות של הילדים. אבל חברים, זה לא רק נמצא במסרים החבויים בתוך הסרטונים, לא רק זה, יש גם מסרים מאוד מאוד גלויים. כלומר, איך, ויזואלים, איך, זה קשור בעיקר לילדות ולנערות. דיסני גורמת לילדות ונערות להאמין שהילדה המושלמת, שהילדה שתהיה מאושרת, היא צריכה להיות יפה, כמו נסיכה ועשירה. אם תשימו לב, לאורך כל הסדרות והסרטים שלהם, הנשים המושלמות הן תמיד יפות, רזות, נסיכות, ועם מלא כסף. זה באמת מוכיח את עצמו, הטענה הזאת, כי בשנים האחרונות באמת שיעור ההפרעות אכילה אצל ילדות ונוער גדל בטירוף. עכשיו, אתם יכולים להגיד שזה גם פרסומות אחרות, נכון, בטח, כל העולם שלנו רודף יופי ורוצה לגרום לאנשים לחשוב שאם אתה תהיה עם קוביות, אם אתה תהיה רזה עם שיער ארוך ורגליים דקיקות, אתה תהיה מושלמת, אבל זה רחוק מלהיות במציאות, חבר'ה. מבחינתי זה רחוק מלהיות במציאות. עבר לזה גם
הם מציירים את העולם של האישה, שכל אישה צריכה לחכות לנסיך שלה. לכל אישה יש נסיך שצריך לבוא ולהושיע אותה, ואז להפוך אותה לנסיכה עשירה. ואז, רק אז, היא תהיה מאושרת. אג'נדה נוספת של דיסני היא המעבר והמהפך הזה מילדה טובה לילדה רעה. מיילי סיירוס היא אחת הכוכבות של דיסני. היא התחילה ככוכבת של דיסני, וכשהיא הייתה ילדה קטנה, וזה איך שדיסני עושים את המניפולציות, הם תמיד נותנים בהתחלה את הכוכבים שלהם, הם מראים אותם ומציגים אותם כילדים טובים. והם באמת, בהתחלה כשהם קטנים, הם ילדים טובים הכוכבים שלהם. דיסני מחזיקה את הכוכבים שלהם לאורך שנים רבות. הם מתחילים איתם מי שהם ממש ילדים, עד שהם נערים לאורך זה, ועד שהם אפילו מבוגרים. ג'סטין טימברלייק היה כוכב של של דיסני. מיילי סיירוס, שהיא הדוגמה שאני הולך לתת פה קלאסית למעבר הזה בין הילדה הטובה לילדה הרעה. מה הם עשו? הם הציגו אותה בהתחלה כמישהי תמימה וטובה, כמו שהיא הייתה בהתחלה, אבל לאט לאט, ככל שהכוכבים שלהם גדלים, הם הופכים אותם לרעים, ללא מוסר, ללא מצפון וללא ערכים. מיילי סיירוס היא הדוגמה המושלמת לזה. אם אתם תשימו לב, בהתחלה היא הייתה כזאת, ותראו איזה דרך היא עברה ומה היא נהייתה היום. השיא שלה לדעתי היה לפני כמה שנים, שהיא הייתה כאילו וואו, שום מוסר, ממש כאילו גסה ובקטע שמוגזם כאילו. ומה הם עושים בזה? הם בעצם בהתחלה, בגלל שהם מקשרים וחושפים את הכוכב בקטע טוב והם מראים אותו באור חיובי כי הוא באמת תמים, אז הילדים מתאהבים בו, ואז ההורים מקבלים גם אמון באותו כוכב, והם נותנים לילד לראות כל תוכן שקשור לכוכב הזה. אבל עם השנים שהילדים כבר תוך כדי נקשרים ומתאהבים בכוכבות האלה, בכוכבים האלה, הכוכבים האלה נהיים רעים ולא טובים יותר ויותר, פחות מוסר, פחות מצפון, וזה פשוט מלווה את הילדים לאורך כל הזמן הזה שהם עוקבים אחרי הכוכבים האלה. זה בעצם משמש דוגמה לאותם ילדים ילדות לאיך לחיות את החיים, ושזה בסדר להפוך להיות אדם עם פחות מוסר ופחות מצפון, מה שזה ממש לא בסדר, חברים, ממש לא בסדר. ולכן מאוד חשוב, בגלל זה אני עושה את הסרטון הזה, תמיד תשאלו את עצמכם, לא משנה איזה כוכב נמצא מולכם, האם מה שהוא עושה זה נכון? האם מה שהוא עושה זה בא ממקום טוב או ממקום רע? תמיד תבחנו האם אני נמצא במקום טוב או במקום רע. אף פעם אל תהיו אוטומטיים, אף פעם אל תחשבו אוטומטית, ואף פעם אל תעשו מה שאומרים לכם. תמיד תמיד תחשבו רגע, קחו רגע לעצמכם, תנשמו ותגידו רגע, האם הדבר הזה הוא טוב או לא טוב? ועכשיו חברים, מה שהבטחתי לכם, הגענו לסוף הסרטון, ואני הולך להראות לכם הוכחות של מסרים חבויים שדיסני שמה בסרטים ובסדרות שלהם. בואו נראה את זה. התוכן הבא מומלץ לגילאי 12 פלוס או בהשגחת מבוגר. במלך האריות יש סצנה שבה סימבה ממש מתרסק על צלע ההר ומלא אבק יוצא משם. המסר הסמוי נמצא בתוך האבק. שימו לב מה כתוב באבק, איזו מילה הוא מאיית. זה פוצץ לי את המוח, את המילה סקס. אחד המסרים החבויים, המטורפים שראיתי. בקריכה של ה-DVD, בעטיפה של ה-DVD של בת הים הקטנה, מצאו סמל מאוד מאוד גס, פאלי, סמל פאלי אפשר לומר, תבדקו בעצמכם מה זה, אני פשוט לא רוצה להגיד את המילה הזאת, אבל זה סימן של איבר מין שממש נמצא בקריכה, מי שזיהה את זה גרם לדיסני לבקש את זה, לעשות ריקול ל-3.7 מיליון עטיפות של DVD כדי לתקן את זה. מה אתם אומרים על זה? בהחלט מסר לא במקום בכלל וגס לחלוטין. עוד מסר חולני של דיסני ממש לא במקום, בהרפתקאות ברנרד וביאנקה, כשהם בורחים, באחת מהמסעות שלהם, פתאום רואים, אם עוצרים את הפריים, אישה שחושפת את עצמה דרך החלון, וכל זה נעשה במניפולציה ובדרך מוסתרת כדי להחדיר את זה בצורה הכי נבזית והכי נסתרת שיש. המסר הזה מתקשר לניסוי ה-MK אולטרה שדיברנו עליו. שימו לב מה כתוב מודעה הזאת בצד ימין, במודעה לבנה, הדף הלבן הזה בצד ימין, זה סדרה של דונלד דאק, חבר'ה, הכי ידוע בעולם. כתוב שם פשוט באותיות קטנות, Ask about the Illuminati. תשאלו על האילומינטי. זה אחת ההוכחות החותכות, בגלל זה שרתי את זה לאחרון, שיכולות להוכיח את הקשר של דיסני לאילומינטי, לבונים החופשיים ולמסרים החבויים שהם רוצים לחשוף את הילדים בפניהם. אז חברים, אני עשיתי את הסרטון הזה כדי שכל אחד מאיתנו כל הזמן נשאל את עצמנו האם מה שאנחנו רואים הוא בסדר, האם מה שאנחנו רואים הוא טוב או רע, ולהחליט מה לעשות עם זה. כי אני חושב שאנחנו לא כדאי לנו להיות במקום רע בחיים, אלא לבחור תמיד בטוב. הורים, אם אתם רואים את זה, תשמרו על הילדים שלכם, תראו תמיד מה שהם רואים, תהיו מעורבים בתכנים שהם נחשפים אליהם, כי לא כל התכנים, בלשון המעטה,
הם תהורים ולא כולם רוצים לטובת הילדים שלכם, ואתם, גם אם ההורים שלכם לא לידכם, אתם מספיק גדולים, מספיק אחראים להסתכל ולהחליט האם אני ממשיך לראות את זה או לא. אז חברים, זה היה הסרטון על הצד האפל של דיסני. אני מקווה שאהבתם את הסרטון. אם אהבתם את הסרטון, תלחצו על הלייק, וכמובן, אם אתם לא לחצתם עדיין על הסאבסקרייב, תלחצו על הסאבסקרייב, תלחצו על הפעמון, כדי שהוא יתזכיר אתכם על התכנים הנוספים המטורפים שעולים כאן בערוץ הזה, והמאוד חשובים כמו הסרטון הזה, כי אני אוהב להסתכל לפחד בעיניים וללמוד יחד איתכם איך לחיות חיים יותר טובים. וכמובן חברים, אני מזכיר לכם לעקוב אחרי באינסטגרם, שם יש עוד תכנים קריפים ומגניבים שלי, וכמובן אני מתכתב, תוכלו להכיר אותי שם יותר, ותמשיכו לכתוב בתגובות אילו עוד נושאים, איזה עוד דברים אתם רוצים שאני יעשה עליהם סרטונים, כי אנחנו ביחד מחליטים כאן על התוכן, זה הערוץ של כולנו, לא רק הערוץ שלי. שתפו לחברים שלכם שאוהבים תכנים היסטוריים, מאוד חשוב שאנשים יראו את הסרטונים האלה, כמו הסרטון הזה שהוא סרטון מאוד חשוב גם להורים, גם לילדים, גם לזקנים, גם לצעירים, לא משנה מה, זה חשוב לכולם. אז שתפו את הערוץ הזה לכל החברים שלכם. חברים, יש כאן סרטונים מאוד מאוד חשובים, וחברים, תזכרו, בכל הקריפי פסטות והסרטונים יש המון אנשים רעים, אבל במציאות, בבקשה, תהיו טובים ותבחרו בטוב. אוהב אתכם, תודה שהייתם איתי, נתראה בסרטון הבא, יובליקו.